חתול שומר על השמנת בשקט ומתלבט אם לא הוציא צליף, מתלבש חולצה ב1,000 שקל, מניף את הדגל, לא השיר סך הכל כשיר, אין מקסה לרגל, הוא מכיר את השביל, מוכן לשבור גם ונסיקו בדרגה של גנרל בכיר. כל החבורה כמו מחבלים רוצים לשרוף את העיר, חי לפי סודות של עמים קדומים, חכמים בשמש לא השאירו עקבות בשלג לטורפים, לא נתנו סיכוי לנצח, טרפו את הקלפים. נולדנו להפסיד, חלס להספיד בדעות שלכם, נולדנו להספיד, קבעו בפוסט כשהקבל את מנוחת הלוחם. אנחנו המוצר מסודרים על המדף, תלויים כמו חולצה מהצבא, וזאת עובדה, השיט שלי חורני כי נתתי עבודה באופן מוגזם. אנחנו המוצר מסודרים על המדף, תלויים כמו חולצה מהצבא, וזאת עובדה, השיט שלי חורני כי נתתי עבודה מוגזם. על הראשון קורא ספרים את הידע מעשיר, תמיד הילוך שישי שומר על האויבים קרוב או לפחות מתים, זה לא מתאים לדרוש משם מצפליף, סוף את העתיד מסתובבים מחפשים שקלים לטיפול נפשי, חן להישרף הדק אחד, מה שמאמין לי לא חבל, שורף את הקהל והמפיקים, זה ככה זה את הנחמה בזה שלא רזה, הכל אשליות כולנו ניצבים במחזה, מחפש את הזה, מנפח את החזה, לא זורם עם הזרם, אני הפוך שוחה, תמיד שווה להשקיע קצת יותר מהשכן, זה שיש לי ירוק יותר בראש נותן. אנחנו המוצר מסודרים על המדף, תלויים כמו חולצה מהצבא, וזאת עובדה, השיט שלי חורני כי נתתי עבודה באופן מוגזם. אנחנו המוצר מסודרים על המדף, תלויים כמו חולצה מהצבא, יש פידבק, השיט שלי חורני כי נתתי עבודה מהמיקרופון והרמקולים. אגרסיבי פרוגרסיבי, היום שמן פעם סניפי, מדברים ותאמין לי שום דבר הם לא אומרים בכותרים, תשכח ממה שאמרו ההורים את הבשרים, חפש לי איפה השמיים כחולים בנים, צריכים לחשוב פחות עם הזין, לפתח רגשות פחות, לתת לאגו לשלוט בנות, צריכות שלא יכאב להן הכוס, חוץ מזה כל דבר באישה זה פלוס, וחוץ מזה שלא נולדתי בקיבוץ, יש לי שאיפה לחופש, חוץ מזה אני לא לחוץ, אולי תראה אותי בחוץ, אולי בתוך הבית לך תדע, אולי השם הצפליף הוא אגדה, ניסו לבדוק אם זה נכון בעזרת מדע ולא גילו שום דבר, זה היה בזבוז זמן, יש לי סטייל מעודן, משחיז את הקטנה ומשחיז בן אדם, משאיר רק את המברנה, מנקס לו את הדם ומשאיר לי לאחר כך, זה מתכון מושלם, ישר קופץ למקלחת, יש לי שיט לעשות, אני לא נתקע על חרטה, לא לימדו אותי לחיות, אני נלמד את זה אחר כך, חוזר למנה שנייה, מתעורר בשנייה ואז נכדם, לא אכפת לי מה היה, אכפת לי מה מתוכנן, אני חם מרגיש כמו גבינה מותחת, מרגיש כל כך חי בלב שלי, אין כיפת פחד, חיים רק פעם אחת, אני אקח מה שאפשר לקחת, גם ילקק את הצלחת, מחפש עתיד לרפא את הכיס בלי לשלם מחיר כביר, עדיין לא נפל הפור, הכל אפשרי, כל אחד רושם סיפור לעצמו בכוכבים, מה יהיה בסוף? אל תשאל אותי בחור, פשוט הכל התחיל בעיר הענבים, הכל מזמן רשום. תעשו לעצמכם קצת רעש. וואלה, שהכיל את המנגל מה שנקרא, ילדים יפים יש פה היום. לקח אותנו קדימה כמה צעדים, תבוא לי לפישי! צעדים אחורה, 5 צעדים קדימה. תבוא לי לפישי. תלחץ פלר. איפה אני בא בכלל, אתה לא יודע איפה הייתי, אתה לא יודע מה עשיתי. איזה דברים מפחידים הרמנו, כמה עבדנו, כמה קשה עבדנו בשביל השיט הזה, ביץ', עשינו כל מה שצריך, לא משנה איפה תסתכל, אתה תראה רק אותי, עדיין. אתה יודע שרק אני שם, בתוך הראש שלך, בתוך המחשבות, בתוך הורידים, בתוך הפאקינג דם שלך. בתוך המוח שלך, כל החיים האלה זה פאקינג תסביכים, מחפש את הדרך בין שדים למלאכים,
תפסו אותי ברגל, לא רצו שאתקדם, דחו אותי לקצה ואמרו אל תתלונן. רציתי את האמת, הם צחקו לי בפנים ואז אמרו לי תאמין, זה קורס למתקדמים. ניסיתי לצפות התוצאה, קיוויתי לפרחים אבל בסוף יצא צועה. זה עושה לי להקים, אחים דופקים אחים ועוד חווה בפנים. לפחות זה לא אני, לפחות אני יודע, יש בי צד אלים. אם מחר בבוקר אני קם ויש שינוי אקלים, השמש מבשלת כמו תנור גחלים. וזה שם הספיף על שכם. חלם איזה אבן, אני לא יודע מאיפה. שמש מבשלת כמו תנור גחלים, 50 מעלות, הנוזלים מתעדים, כל אחד לעצמו, כך נראה העתיד. אם אין לך ערכים אתה בסך הכל כלי של מי שמצווה. אומר לך שמאל ימין תצליח כשאני עובר, כל מה שאני אומר זה חוק, אין עליו שום עוררים. הראשונים ללכת זה האומנים, הפילוסופים, הזונות, הנרקומנים והמוזיקאים. כל השאר על הזין הם לא חשובים, הם עוצמים עיניים. ואם יש לך דם בברית ואתה אומר לא אכפת לי, אז תהיה בריא, זה בטבע הדברים. הכל רגיל, החיים זורמים איך שהם צריכים. באנו מאבק ולאבק נשוב, חברים. אנחנו באמת נבין שלא נבין כלום. כבר לפני אלפי שנים, אבל זה כבר קרה. אנחנו עזרו בסבל האינסופי, אנחנו באנו ונשארנו. היינו פה לפני הכל, כשהיו פה את הדינוזאורים, אנחנו גם היינו פה. האנושות לא תספר לכם, הממשלה לא יודעת איפה זה התחיל. הם לא יודעים איך לעשות את זה נכון, הם לא הצליחו לעשות את זה נכון, הם אף פעם לא מצאו את זה נכון. כשהם היו שם, הם לא באמת היו שם. אתם מבינים, הם באו והלכו, הם באו, הסתכלו לאיזה רגע ואז דפקו דוך. הם לא באמת היו שם למלא זמן, הם לא יודעים כלום. חבר'ה, שכל יום מביא איתו משהו חדש, זה יכול להיות. תגידו, יש לי באמת שאלה אחת לכל המביני עניין פה. איפה בשן? איפה בשן? מה, העם הוא חמם, הוא כל כך רצה. בסוף, שיר אחרון, נעשה שיחה לבשן, ניתן לו לעשות פריסטייל למיקרופון. המניאק הזה. טוב, שי, תפיל עלינו משהו. לפעמים זה פשוט ככה. וואי. זה ככה זה. סטיבים, תעשה לי שם 300. תודה רבה. כן. איזה ערב מצוין, איזה ערב טוב. הכי טוב. האח הוא פה, זה הכי טוב. דופק בקבוק של סודה, אני לא הולך לישון, חותך מוקדם כי כל הזמן רוצה להיות ראשון. תופס מבט על הגבעה, צופה על המישור, מרגיש כמו ארגוב, אני לא עוצר לחשוב. לא שומר את המחשבות, לא טומן את הראש בחול, אחת השפיץ לבטן ויצא לו כל התחול. חבר שלו עומד בצד מקיק, הוא לא כחול. אני לא סתם רוסי שיקור, אני רוסי שיקור שור. חוץ מזה יש עוד כמה תכונות, עזוב למי אכפת, יש אנשים מתים לתת לי כמה דקירות. זה קורה לטובים ביותר, הוא לא היה מהיר, אכל את החץ בלב וויתר. ועדיין כל היום מתעסקים ברוחות, דופקים דיסים. אח לאחות, כמעט עבר לי הספליף, אני צריך לגלגל אחד עוד. אולי הכל זה קוד, תוכנת מחשב וכל אחד פה בוט. אולי זה סט של צילומים, כולנו ניצבים. אני לא שומר מצוות, שומר על הערכים של חופש וכבוד, סומך על אבא. אני בסלע מריסת לחרפה, בבי אני זז כמו נחש, בלי עצמות נטו שיר, על ריליס קוברה, מכונית מרוץ, 4 הילוכים. על הקיריים בשבת אצל אמא, שמים בתוך התיק, מעביר אותם קדימה, רספקט ולא קפימה, שודד בסאונד מהשריים פנימה, יעבדו חופשית, לושה ליברה, משהו חופשי רמיסטיריו, טכנולוגיה ספייסקס, אני קווין ספייסי על הפלייבק פייצ'ר גם לא עומדים בלייפסטייל, אחד עובדים מהזבל, לא פייל להי-פיי בלי סטנד-ביי. שום טריפ, בלוז טריפ, לא קיבלתי שום טיפ, יש לי אינטואיציה, אף לא לימד אותי לחשוב את השורות, עדיין בשוחות.
מה, תעשו לעצמכם רעש, באמת. שמן, שמן. זה ככה זה, שומע את השיט שלך, זה ככה זה, דופק שורה בטלפון, נכנסת פה מסבב בדלת. כן, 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 כן. כן, כן, כן. זה ככה זה, שומע את השיט שלך, זה ככה זה, דופק שורה בטלפון, נכנסת פה מסבב מודל לאבא בשמיים, שום דבר חסר, משתדל לחיות נכון, משתדל לחיות קשה, מגיל קטן היפראקטיבי, אני שובר, וכמה שאתה יפה, אני יפה יותר, לא חותך הביט שובר, שיקור כותב בכיף ומהלב, נשארו כוחות בגוף, אבל הגוף לא מתעייף, מרגיש את הבאז, מעשן את הגז, דוחף את האג'נדה שלי, כמו מנסור עבאס, זה מהבאס, תפתח את הבקבוק, זרוק את הפקק ילד ואז, בדיוק ראה את אבא שלו נמחר, אז מה אתה משחק אותה חכם, הכל קל, מלדת עם צ'יטים ביטים על הצד, מתנגנים בלוב קצר, חיים באים כמו על הצד, וזה מצחיק אותי, בוקר שמרגיש כמו לופ הסבל, מחמם את החשש, יודע שיהיה בסדר, יודע שיהיה פצצה, לא דינמיט פשוט, מחלק את האטום, להרוג את כולם זה חשוב, בוקר שמרגיש כמו לופ הסבל, מחמם את החשש, יודע שיהיה בסדר, יודע שיהיה פצצה, לא דינמיט פשוט, מחלק את האטום, להרוג את כולם זה חשוב, מוזיקה מאיפה שהשמש לא זורחת, באה להעיר את העיר ומלוכלכת, תפסתי מיקרופון עם השיניים, לעסתי את הבן זונה ואז ירקתי לשמיים, שאם אתה מדבר תיזהר לא לענות, אני חותך את המתח עם סכין, יצאתי לעבוד, התרוממתי מהעצלנות, ויתרתי על כבוד, אני נותן לך רשות להיות תהיה ללא גבולות, מרגיש שאנשים רבים בטוח מחכים לסוף, כולם קרובים לקרוס מהמצוק, אני לא מתחבר לציוויליזציה הזאת, זה הספריב! זה הלייפסטייל, די.ג'יי שיו מאחוריי חבר'ה, מחמם את החשיש, יודע שיהיה בסדר, יודע שיהיה פצצה, לא דינמיט פשוט, מחלק את האטום, להרוג את כולם זה חשוב, בוקר שמרגיש כמו לופ הסבל, מחמם את החשיש, יודע שיהיה בסדר, יודע שיהיה פצצה, לא דינמיט פשוט, מחלק את האטום, להרוג את כולם זה חשוב. שיו רוצה לנסות לעשות להם את השיר שלנו? אני ושיו הוצאנו איזה סינגל מהאלבום שיוצא לו בקרוב עם מלא ראפרים טובים כמוך, כמו כולם פה היום ראפרים טובים היום באמא שלי, לא כמוך. וואלה ככה יש אותנו קונסומה, יו זה פעם ראשונה שאני אעשה את השיר הזה, תהיו איתי. עבוד אחרון לסובלי שיו מיקרופלסטיקים בבטן, יום אחד זה ייגמר, ניפגש גן עדן, זיהום אוויר סוגר עליי מטר על מטר, לפי הזרם בלי קפטן, אוהב לחוס מילים כמו אמינם, באתי שליפי סנט, אני לא מתלונן, נולדתי להיות ברבר, זה תתית המם, צעיר בדיסקוטק, לא היה לו מה להציע, רק חצי כמה אמת, מאבד את הפרספקטיבה ונפל בו מת, מאמן, עם העד, מסתובב ברחובות כאילו אין מה לאבד, תיקח לאט, ואני לא מסוגל, משתגע ממבט, אצבעות רוקדות פלמינגו, סושי קרס, טסטות, מדבר היפ-הופ, את אומרת לי תפסיק תיקח לאט, ואני לא מסוגל, משתגע ממבט, המשתגע בייבי, לא אל תרמה את הזמן, אל תשאל כמה נשאר, כל הזמן רוצה חמצן ונתי כל השאר, כל כך חזק ואף פעם לא להיות מודאג, המדע מפעילים את הדעת, לאט לאט מוסיפים קצת, אני זז כמו אלמנה שחורה, והלילה שואב השראה ולא אכפת לי סרם, הכל בשנייה, מהירות האור נאבד בשנייה, אני צל מרצד עולם, מעצב את השיטי מילה במילה, יום אחד אתה תלך בלי סיבוב שני, אז בוא נדבר אמת בלי לעשות שרירים. יותר טוב ממה שציפיתי, באמת.
זה לפוצ'טר. זז גז רץ מים כעס במוסד, ילדים בבית לא מדברים עם אף אחד, תסיבץ בשפתיים חומר מיוחד, אל תיקח שתיים הם אמרו לנו אחד, אני חי בג'ונגל אז חייב להיות חד, כסף מזומן זה כמו בוקס לשיניים, כל הבעיות שלך עלו ונעלמו, המזומן רצחתנים זה לא היה ברור, קנאביס קאפה היום אצלי בבית, כל הבחורים לפני התארגנו, יש את הלוחמים שלא מפחדים מהשמיים, שמו את החליפה והתעופפו, כל הזמן אפוי כמו עוף בתנור, חיספיק שנחוץ כמו מלפפון חמוץ, אין לי שום חדים, המצב שלי חמור, דואג להירגע עם החומר הקצוץ, דואג להישאר עם האגרוף קמוץ, וגם פלוס יש לשים במצח שאני לחוץ, חייב אוכל דחוף שלא ידחוף ניתוח, עדיף שרק יבדוק לי את הבטן, יש לי שם נפוח, כל הלילה ישבתי כמו זין, התקעקע, מחשבות אלימות מסדרות הכל, ישר במקום, כבר שכחתי את מי שהייתי לפני, השתפלתי לחומר אחר, כמו ערפל, חומר אפל, חורף קשה, אופק קשה. יש לנו אש, אומרת תבוא, לא צריך הוכחות, תביא לי את האש, תספר לי את הסוד, אל תסלף, אמת, לפעמים זה חשוב, שף רגשות, קשש בכל מקום הוא שודד נשמות, קשה זה לא קל, אבל זה חשוב, כמעט הסתבכתי עם שעת חשוב, בלו, הזבל האינסופי, וואי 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 איזה חם לי באמא שלי, והוא בשכונה בשבילי, יו יו, אתם אוהבים היפ-הופ? כן! אתם אוהבים את שיו? כן! אני גם. לכלכתי עם טיפות של חומצה את האסלה, התמקדתי בזה, הרגיש לי משהו מיוחד, אנשים הולכים בטור על המדרכה, עם מבט כל כך חמוץ, הם רצים לתחנה, אני להפך מקווה לאחר ושיגידו לי בעבודה אתה לא מתאים יותר, אני אשמח עמוק עמוק בלב, אבל בערב לבטן שלי כואבתי, צריך לתפקד בחברה, להכניס את המשכורת מותק, אין לך ברירה כי החובות הם לא הולכים לשום מקום, הם רק הופכים מיום ליום כמו טפילים על הלשון, אמן שלא יהיה שלום, רק מלחמה, אמן שלא היום יבואו ממס ההכנסה, אמן שהשמיים יורידו טל והיגיון, שיום אחד נמצא את היציאה מהחלום, מצאתי דרך חדשה, הייתי מאושר, וזה לקח אותי שלבים קדימה, ילד כה מוכשר, אולי כישרון מבוסבן, מחזיק את הרגל על הגז, כבר עלינו על הגל, ועדיין לא נמאס, אמן שלשום, כרגע יש רק זעם ואנרגיה, אני ואח שלי עושים פה משהו מפגר, כותבים תורה על מסכים, שופכים אמת עם עיפרון, הכל מרגיש כל כך כבד וכל מילה שוקלת טון, רוח רפאים רחף מהבטון, ראיתי אנשים נעלמים מחוסר ביטחון בחום, הזה שכל הזמן מאיים את החובות שלך, צריך לשלם, לא מעניין אותם שאתה לא בשל, כל עוד יש לך שקלים, יש על מה לדבר, לקחתי, טפטפתי את הדפים, לא התרשמתי, ראיתי את הסדקים על הכריכה ורק צחקתי, משכתי חזק את העשן מהבקבוק ונכנסתי לעולם שרק טיפה פחות דפוק, המציאות כבר לא הייתה חבר כל כך, מה שלמדתי עד אז פתאום נראה לי מגוחך, מצאתי דרך חדשה, הייתי מאושר, וזה לקח אותי שלבים קדימה, ילד כה מוכשר, אולי כישרון מבוסבז, מחזיק את הרגל על הגז, כבר עלינו על הגל, ועדיין לא נמאס, יו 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 יו, על התדר ראשון, איזה כיף להופיע פה, וואלה, אני נוסע בפארק הזה מאז שאני ככה קטן,
אולי ככה? וואלה, הייתי הומלס בסקייט פארק הזה, באמא שלי, הייתי פה כל היום. תעשו לעצמכם רעש. לא, תוריד את זה רגע. יש משהו שאתם רוצים לשמוע? מישהו פה שאול? עומר אדם. כלב. מזלזלת בנו פה, אנחנו אוהבים פה לדפוק בנגים, כאילו, מה את מדברת בכלל? איזה עומר אדם? עומר אדם. כלב. את זה אתם מכירים? בש על השפתיים, מקווה שזה לא רעל. תתני לי נשיקה ואז תשתי לי את הנעל. כף אותי להיות קיים לרגע, מתנפץ כמו גל מסווה את הכאב עם הירוק המגולגל. המזל מסורבל, אי אפשר לסמוך עליו, רק אתה מסוגל להפוך את המצב, להפוך מניצב לכוכב בשמיים. אחד יושב במעצר, אחד מחזיק הכל על הכתפיים. אשריך עיניו, כל החלומות, החבר'ה על 200 מפציצים במשלוחים, מזיזים את החבילה, עפים לכל הכיוונים. הסטייל הזה מוכר, מזכיר נזיר של שאולים, ושוטט לי בחלל, בקנות בלי משותים. נשימה אחת יותר מדי, הפכתי סדר עולמי. הם רוצים לחיות והם מתים, זה לא הגיוני. בעיניים שלי אני רואה רק סבל. אח שלי מספר לי סיפורים שנשמעים כמו סרט. את השבוע, יום שלישי על השולחן אצבע חשיש, עוד לא התחילו צהריים, כבר עברנו כל תרחיש. תודה לאלוקים על זה שהכל קיצוני, מתרבים כמו חיידקים, אנחנו וירוס רציני. זה אין על כל מה שאתה מציג בחיצוני, מעניין אותי לדעת מה קורה לך בפנים. ממה אתה מפחד כל כך, אתה נשמה מסתיר. ילד מלוכלך מגעיל לא מסוגל להפסיק, לא מסוגל להיות רגיל, לא מסודר מציג. כבר עברנו את השיא, מפה ממשיך הלאה, מקווה רק משהו להשיב. הנשמה שלי יקרה יותר מכל תכשיט. יש רוע בעולם שמחפש להשחית, מחפש להשחית את היצר. פחות נהיה יותר, וכמה שיש פחות חסר. כל החלומות, אשריך עיניו, כל החלומות, נשארו בתוך ליבנו. יואו, נראה לי זה בין השירים האחרונים, חבר'ה. אנחנו מגיעים פה לסוף. כמה שזה לא יהיה. בין פציפיסטים בצבא, כולם רוצים לרצוח, ספרחים במצבה, נותן לעשבים לצמוח, זה מצווה. דם על אדם על החרקים זה מעדנס המשקפיים של המציאות המדומה. ומסביב הכל שממה, אני השמה, מה שמסביב זה רעש, עושה שלום בשם האהבה. מוריד את השריון, הולך ערום בגאווה, משפריץ את הכישרון. קשה לי לשבת, אדמה מושכת, נופל אל הקרקע, מרגיש שעושים לי דווקא, מתעסק בזה אחר כך. כסף כוס, זה כל מה שנחוץ לבחור פשוט כדי שלא יהיה לחוץ, מנסים לקרוא כדברים, קודם כל מה שצריך זה ללכת לרוקן את המדפים. עושה את עצמי, לא מסתכל על צדדים, עולה למטה בפיד, תמיד נשאר בתפקיד. אני וסלימה על פין, עושים כפייה דתית, בכלל לא ניסיתי, יצא לי אגדי, ברגיל. רגע מספיק מחליט, שתי פפים, אף על השטיח כמו אלאדין. שמתי ווייז על היד הכי רחוק שאפשר, לא רוצה שאף אחד יאסוף אותי משם עד הסוף. אני כאן לעשות מה שנשאר לעשות, מה שנקרא זה הסוד של הסוד של הסוד. עובר במשפחה מעשור לעשור, מאזור לאזור, צריך אותי באומץ לעזור רק כדי לעזוב את הכל. הביט גורם לי להרגיש כמו $1,000,000, לא נועה קירל, יש מיליון כמוך. כשהסמבל חם אני נתלה כמו מנוע, סובארו אימפרזה לא הונדה.
לא מסתכל לצדדים, חוצה את הכביש, חתול שחור, ביצים של שור, מה כבר תגיד, לך תעשה חמוצים, שמתך פיצוצים, לא צריך שום פסים, לא יכול להפסיק כמו הרע בסרטים, חוזר לסיבוב שני, לא רואה שום דבר בעיניים, תמיד בעניינים, את הזמן עם המעטים, פלוס שלי מדהים, שרים עומדים ומצדיעים את תחרות בכלל, הכל נגמר לפני שהתחיל, שמן 300 בלופים האלה, זה פשוט ככה, זה לא נגמר. כל יום שאנחנו קמים זה עוד יום, תן לי לעבוד. אני לא מסוגל לעשות חלודה. לא? אני לא מסוגל להאמין במדע. וואי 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 וואי. בכל מקום גופות, אני רואה בכל מקום גופות, בכל מקום גופות, בכל מקום גופות, אני רואה בכל מקום גופות, בכל מקום גופות. היו אח שלי זו קבוצה למזל טוב, אל תשכח מאיפה באת סבא, כדור הכל, את כולם עושים בדיוק לפי אותו מתכון, יש בודדים בעולם הזה שיש לחתום, כל השאר שמן מכונות במכולות, לבודדים יש השפעה כמו פצצת אטום. בבית מתרוצצות לי מחשבות שער סדר עולמי חדש שמוצאות על הדף אני מותש אבל ישר אגב עשיתי את עצמי ממש ישר על העגל בלי לנסות בכלל ביטלנו את הרעש את הגופות לא צריך לכסות בכלל בכל מקום גופות אני רואה בכל מקום גופות בכל מקום גופות בכל מקום גופות אני רואה בכל מקום גופות שם על ספליפ.קום תוסיף אותי ב-ICQ ואז תרגיש פתאום ביטחון עצמי מופרש בנוכחות של אדום לפני ששמת לב יצאתי כבר דפקתי שף לא מסתכל לאחור לא אומר שלום מחזיר את הפעימה כמעט שכחתי לנשום נותנים לג'קי טעימה והוא ישר הולך לישון פוט שם על הפינה התוצאות היו קשות הם התקשרו אליי שלשום דיברו על זה שחייבים לחתוך לו את הלשון לקחת לו את האיברים למכור בשוק שחור כי למה יש לו חוב שהוא ממש חייב לסגור בכל מקום גופות, אני רואה בכל מקום גופות בכל מקום גופות היפ-הופ אגרסיבי לא בטוב עד שלא נשבר העיפרון אני אשב לכתוב, אף אחד לא יכתוב עלינו בעיתון אולי תראה את הפיצוץ מהחלון הקרחונים נעמסו כבר מאחור ומי שאחראי טוען שזאת לא אשמתו בסך הכל סיפק מוצר להמון הטוב והם קנו אותו המון, לא עצרו לחשוב שהם קונים מוצר רעיל בלי שום קבלות תמיד נשאר ההיפ-הופ אגרסיבי אני אוהב היפ-הופ אגרסיבי כזה הענק כזה, צעקה מאחורי. רוצים שיר ישר מפעם? מכירים את השיר 200,000? 200,000? מה פה שאתה מחליט? פתאום. רוצה אני אפתח עוד ספוט? פתאום הורג אתכם עם הנחש, פתאום בוא נעשה רגע אז בוא בטף שתעשה את זה בוא נשים אין מצב, יש לי ראש טוב למה כזה פאקינג חם? תסמי דעת על פלחונה יואו בוא נשכנע אותו בוא נשכנע אותו מה מישהו רוצה פה לעשות ככה איזה פרי סטייל ככה? דעת על פלחונה בוא רגע רגע אנחנו עושים פה הפעלה שים לו איזה ביט בוא איפה אתה הולך? יאללה מייקל מה עוד פרי סטייל? וואי אני חם לי, אני מזיע, אני באמת לא נפתח לי עדיין תראה אותי, מה אתה? אתה גם מזיע באמת. אתה רוצה לראות הגב שלי? אתה לא... מאמין לך. check it out. יו. תעשו רעש לסלימה. שלושה ילדים ונביא גם איזה קאיה ישתה רק בטל וחצי בקוק פילנדי אני חמוד מאתמול, הם לא יודעים את זה אני חמוד מאתמול, אני כותב גם את זה לא יודע מה אמרתי, זה לא כזה משנה אבל סלימה פה אז גם יהיה בו קצת
3 ילדים ונביא גם איזה עוזי. דאגתי לעצמי עד שלא היה לי כלום, כי דאגתי לעצמי עד שלא היה לי כלום. תחליף כבר את הביט, זה נהיה פתיחה, יוצר אתה ניסים אז אתה קורא לי רק בסטילה. גוזל כאן נכנס והוא דואג לי גם לריזלה. תעשו רעש למדה פאקינג גזלה. יאו, פאק על כל מי שאמר שאני לא אסלי ורסמי, פאק על הפלסטיק, באתי לשפוך דם. בא מהקייג'י, אני לא אבריג'י, נשאר פה סבבה בראשון, כן זה עיר הענבים, גם אני שופך דם. שאוטאוט לסלימה ומיו, אח שלי אני בא לצבוע ופה לתת אור. צובע את הקיר, אחי עולה פה על הגריין, כן באתי סטייל מהבית, זה לא סקייט כי זה הבית, תביא את העוזי מהם. תעשו רעש אנשים, מה דה פאקינג ראשון לציון, סלימה, היי גוד שיט אנשים, קח את המייק, זה הבוס, זה הביגמן אנשים, זה הביגמן. יש פה עוד מישהו שבא לו ככה לבוא לתת? היום זה בחינם ככה, בלי כסף. פריסטייל ראשון. היי, איזה לחץ, שובר את חוד המחץ, עד לכם חוד המחץ, בעוד כבוד לקחת, עוד וואן צ'ק, מפרק. אפרופו RPG, היום פגשתי את אבריג'י לסשן אקשן עם הקרו, וואלה עדיין את שם, בעזרת השם, נותנים בג'ם, חזק בסשן, לא מחפש אקשן, ווואלה מתגעגע לסקט, הלמת, פאק דד, שופך מילים על המיקרופון, אם זה ברוק או בראפ, העיקר כיף, ואם אתם רוצים עוד שפע, תבואו להופעה ב-27, אני אוהב כיחים. יו, תן לי רגע. מי מתקשר לבשן? תוריד לנו רגע את הווליום. בוא נדבר עם משהו, בוא. רגע, מתקשרים לבשן. אגב, אם אהבתם את הביט, זה ביט שלי, אז... וואלה, כל מי שאוהב את סלימה יבוא להופעה שלי ב-27. רגע, גם לך יש הופעה? זה ההופעה שלנו, יא מצחיק, זה אני ואתה ביחד. אז גם לי יש הופעה באותו היום בפלאג, אז אתם יודעים למי לבוא. יש את ההופעה שלו בפלאג, יש את ההופעה שלי בלב אותי, ויש גם עוד הופעה של טל טירנגל, כי הוא אח יקר גם בזה. אז... מה שאני לא עונה? טוב חברים, שיר אחרון או שנמאס לכם? כלב, לא, דעת על פני חומר. אין לנו כלב. דעת על פני חומר. אין לנו כלב. אין דעת על פני חומר. אני אתן לכם את האופציה. למה אין דעת על פני חומר? יאללה, שיר אחרון חברים, שיר ככה, שיר סיום, סוף שנה, סוף קורס, סוף מסלול. תעשה דעת על פני חומר, תעשה. יאללה, מוות לכל המחבלים בעזה, בני זונות. כל האלה ביהודה ושומרון, להביא להם איזה פצצות מימן. באמא שלי. פולה. איך זה מתחיל? פאקינג טבעי, יאללה, יש אותנו. מה, תליל, הוא פאקינג טבעי, ביטוח לאומי, אחמד טיבי. פאק MTV, ביטוח לאומי, אחמד טיבי וביבי. פאק יום ראשון, שני, שלישי, רביעי וחמישי. פאק סמים קלים, אח שלי, בוא נעשה קשים. פאק על כל הצבים בים, תביא לי בבקשה 20 קשים. פאק על הממשלה, מקבלים הרבה כסף וכלום לא עושים. כל הזמן משהו מחפשים. פאק קיוסקים שיש להם מינימום באשראי. פאק ילדים שכל היום יושבים בבית. פאק ערוץ 6 ו-22. פאק על סבתא שלך שמתה, זה קורה לכולם. פאק לשבת על דיאטה, זה נשמע כמו בזבוז זמן. פאק לאכול סרט, צריך להרים טיפה מזומן. פאק לשחק בסוני, בוא נדבר ונשרוף את הזמן. פאק לדבר, בוא נלך נעשה משהו, אני כבר מוכן. פאק לשנות דעות, בוא נאמין בעצמנו קצת. לא אוהב כבר היום.
פאק עדיין אני אוהב אותם באיזשהו מקום. פאק החיים עושים איתי מה שבא להם. פאק אני תקוע בלופ הסבל האינסופי. פאק אני חי בסרט בוא תקנה את ה-DVD. פאק אילומינטי ואינטליגנציה מלאכותית. פאק אוכל מעובד ומלאכותי. פאק אנשים שחושבים שהם באמת יודעים. פאק אנשי טרור ערבים. פאק תאונות דרכים. פאק אנשים שלא רוצים להיות חופשיים. פאק כל הסמים הקלים והקשים. פאק סיטואציות שמפילות אנשים לקשים. פאק אין כסף אני שוב בחיפושים. פאק אבל בקטע עתידני. פאק אתה וגם אני. פאק הכל. בסוף זה חרטוטים, אבק של כוכבים. מה אני מבין? אל תסתכלו עליי, אין לי מה להגיד. יואו, תודה רבה לכל מי שבא היום. אני מת עליכם, באמא שלי. אוהב אתכם. תנו בראש, תמשיכו, כולם פה מיוחדים, אחו שרמוטה, תשארו ככה. יואו, ב-27 לשביעי שזה מוצא, שביום שבת יש לי הופעה מלאה. מבטיח לא לשכוח שום מילה שם.